יוצאים לדרך בגנר, הכדור הראשון של הקבוצה המארחת בידיים הבטוחות של לונדון פרנטס. אילולא התרומה המכרעת שלו, גלבוע גליל הייתה עמוק מסובכת ולא חושבת בכלל על ניצחון במסגרת האירופית. אבל פיקנרול בצד אומר שיש שלושה אנשים בצד השני, אף אחד לא הגיע לעזרה. בריסקר עכשיו עם המון זמן וגלבוע גליל לוהטת משלוש. אחד, תקוע בחסימה, נותן לקוק לחסום אותו לכאורה. פרנטס עובר את דוברת, אבל דוברת מספיק ארוך כדי למנוע ממנו זריקה נוחה. עוד ניסיון מרחוק, גם זה בחוץ. שלושה ריבאונדים בהתקפה. שעם בעיות הריבאונד, אני אזכיר שבעונה הקודמת, בשעונה גם לפני זה, פריימוב יחד עם תומאס. ריבאונד של אקבונו שמתעופף כאן, וזהו אדמס. חזרה לאקבונו, מה זה? כן, אבל למה אתה קופץ עליי, כאילו? תבטיח לי שלא תקפוץ עליי. בוא נראה מתי עוברים לי אישית. אדמס, לוקח חתיכת טווח, תופר אותה, ואחרי 11 החטאות, ירושלים עם שלשה ראשונה. את הטווח של אדמס. חסימה שפרנצס תתקע מתחתיה. ירושלים לא נכנסת למשחק המעבר מהר. יופי של כדור נועם דוברת לבריימו. פסק זמן. ‫33-31, 30 שניות עד להפסקה. ‫בריסקר שוב מטווח מופרע. ‫פרנטס לריבאונד, שם את השתיים, ‫פסק זמן אלפרין. ‫בריסקר עכשיו, וואו, ‫תראה מאיזה טווח בריסקר לוקח את הזריקה הזאת. ‫הוא כבר איבד יתרון אחד היום. ‫אתה יודע, אם הוא יאבד פעם שנייה, ‫קשה להאמין איזה טווח. ‫בריסקר מרים עוד אחת, וואו, ‫הצגת שלשות. של מייקל בריסקר, זו הרביעית שלו. את הקודם. ווקמן מקבל, זה לאט כל כך, אקבונו. לקו תשלח אותו, לקו. או וואו, איזה כוח יש לבחור הזה. ראינו גם את הניטור השני, שזה מבחן קשה לרקוד מול אקבונו. בינתיים. אביבי. קיליאן ג'ונס עולה פה לתקרה. ריסקר מקפיץ את נועם דוברת, ותראה איזה סל. דוברת לא יכול היה לשמור את זה הרבה יותר טוב, ששוב לא מגיע ל-20 ומעלה. גם אדם אריאל אני מכיר אותו, איתי סגב, וורקמן, חבר'ה רבים צריכים לבוא, לפוצץ, לטרוף את המגרש ולא להיות אנמים שכאלה. פרנטס מגיע ל-10. זה לא היה ברבע הרביעי, אבל אם אתה קבוצה גדולה וקבוצה צמרת והפסדת בשבוע שעבר בליגה, אתה חייב לנסות ולחזור. מה, קיליאן ג'ונס עושה פה דברים ענקיים. אדמס. לא משחק גדול לאדמס. מגיע לסל, מדייק, סל בעבירה. קוק אומר, זזתי כדי לא לעשות פאול. חנוכי מחטיא את הניסיון הזה. ועכשיו אדמס, הרקדן האוטומטי, לוקח את זה לטבעת. קורנליוס, פעולה הגנתית גדולה. רוצה את המשחק הזה, בניגוד למה שהרגשנו בחצי הראשון. פריימו עובד יפה, הוא מסיים כמו שצריך, ההפרש הולך ונעלם. אדם אריאל הכדור החוזר. הנה אדמס, לטבעת, ריברס לייאפ, פריימו מתקן. והאם גלבוע גליל הולכת לאיבוד פה? אובסואן עכשיו, לטבעת. פריימו מתנפל על הריבאונד, והריצה נמשכת 17-0. בריסקר עכשיו, שלשה נוספת שלו. אין זמן. אין מתבקשת זמן. עכשיו, הוא מרים אותה לשמיים של האולם, הוא מרים אותה לשמיים של האולם. כל כך קשה כדי לחזור לחיים, ובסוף היא מקבלת שלשה של והמשחק הזה רחוק מלהיגמר, 71-67. תום מעיין לטבעת, עובר יפה מאוד את סולימן פריימו, הוא מניח את השתיים. דקה אחרונה, אלפרין אם יש סל, רוצה פסק זמן. קיליה ג'ונס, תראה את המהירות המסחררת שהוא עובד בתוך הצבע. סל ענק. בריסקר על הספסל, אביבי על אדמס. אובסואן שואט לטבעת, סל ועבירה, ואובסואן יודע.
ועכשיו יזרוק קורנליוס את הכדור לקיביני מט, ובזאת ייגמר הסיפור. 78, 72.